אזהרה, במידה ויש לכם לב חלש, הסרטון קצת מפחיד, אז אני ממליץ לא לצפות. רעשים. הרעשים שברקע מלחיצים ויכולים להלחיץ עוד אנשים סביבך. מומלץ לשמוע עם אוזניות. מה קורה חברים? ואם קמתם קצת עצובים, אז תזכרו תמיד שיש את העמוד שלי. והיום אני כאן עם נוף ברובלוקס במשחק הגולגולת הבולעת. כן, אין לי מושג מה זה השם הזה שחרטטתי הרגע, אבל רגע, ציודים. זה שם טוב. ציוד. מה ציוד? איזה ציוד? דברים, ככה. נגיד. נכון. אני ונוף פעם שהיינו קטנים היינו משחקים בזה מלא. זהו, לקחתי את כל אני לא זוכר מה כל הדברים האלה אומרים. לקחתי טורץ' ירוק, לקחתי נעליים כאלה, ולקחתי פיצה. תביא על הבית. יאללה, שתבלע אותנו. כמו שאתם רואים חבר'ה, יש לי הגוף שלי קריש בגלל שהמשחק הזה לא תומך בגוף של הקריש. אז אני הכנתי לי חולצה כזאת שמדמה את הגוף האמיתי שלי, ואני אראה לכם עוד מעט את הסקין שלי. נוף, מה אתה רחוק? הם לא שומעים אותך. להתחבות. כן, חייבים להתחבא, כי מגיע עכשיו הבן אדם המפחיד הזה, לא יודע מי. נוף, מי מגיע? תספר לנו. יש מפחיד שרוצה לרצוח אותם. היי! מה אתה אומר מילים כאלה בסרטון שלי? נוף, לא להגיד את זה. חסמו אותי. אמא. וואו. יואו, חבר'ה, אתם לא רואים, אתם לא שומעים את הסאונד, אני צריך להתחבא. להתחבא איפה שהחדר שלי. כן, איפה? זה החדר שלי? וואו, יש! חבר'ה, אם אנחנו במעלית, זאת אומרת שעברנו שלב. חבר'ה, אנחנו בינתיים יכולים לרקוד. הם בטח מכירים את זה, גם הם בטח משחקים. גם עכשיו הם בטח משחקים. תכתבו לי בתגובות אם אתם משחקים בזה. טוב. יאללה, בוא נפתח את המעלית. אומייגאד. זה מפה יוצא הליצן, לא? כן. אל תגיד את המילה השנייה, אתה יודע כבר איזה ליצן זה. אל תגיד את המילה השנייה כי יחסמו אותי נוף. מה זה הרעש הזה? הרעש הזה רק מפחיד אותי. איפה אתה? אני במעלית. נכון, שכחתי שאפשר גם להתחבא במעלית. אבל לא, להתחבא במעלית זה ללוזרים, באמת. הנה ליצן. הנה פניווייז. אימא'לה. למה הסאונד כזה מפחיד? וואו, הליצן הרוצח בה. למה אמרתי את המילה השנייה, באמת? אוקיי. אימא'לה, זה עושה לי צמרמורת. חבר'ה, אם זה מפחיד אתכם, אל תצפו. אומייגאד. אני עושה מנורה. איזה משוגע, הוא שתה הרבה אלכוהול. ליצן הזה. בטח כולם פה חדשים, כולם פה סתכל סקינים בייקונים. רק אני ונוף פה זה ישנים. טריירדים. כן, רק אני ונוף פה טריירדים. אנחנו ותיקים. יש לנו. מה הקשר סקינים? זה לא הקשר לסקינים. אנחנו גם שיחקנו בזה. אומייגאד, נוף זה הפפה, לא? תצא כבר יא בייקון מוח! נו כבר תצא. אף אחד לא יוצא. כי זה חסום. נו, איך קוראים לזה? זה גרני. מה? למה אפשר להיכנס למרפסת? מה אני רואה? לא. אוי. היא באה מפה, לא? היא באה מכל מקום, לא יודע מאיפה. לא רואים כלום וירות. וואו. הנה גני! אמא אני רודפת אחריי! לא!
יכולתי להשתמש באלמנטים. אני שרדתי. חבר'ה, אני עוד פעם צריך להיכנס לגולגולת. לא, שכחתי לקחת איתי אלמנטים. אני אקח איתי אלמנטים. למרות שלא רואים כלום כרגע. אוקיי, זה הפסיק. ניצחתי. אני אקח איתי נעלי כדורגל מהירות. אקח איתי כזה, אקח איתי בירה. זהו, אתה לא יכול לתת. בן תורי שלי. אוקיי, זה נעלי מהירות. אז אתה, הנה אתה. בום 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 בום. לאן אתה הולך? אני ראיתי אותך. פעם הרבה זמן השתמשנו בטורצ'ים, נכון? נגיד עכשיו, מה זה? מה זה המקום אל הזה? תיכנס לבית. נכון, יש שם משהו. תשימו את החלונות ואת הדלת. לא להיכנס, אני כותב להם לא להיכנס לבית. הם בטח אמיתיים. Don't. איך אומרים להיכנס? אני נכנס. לא משנה. אמא! Don't. אני בגג! אני בגג! Don't להיכנס, קיצור. יאללה, don't להיכנס לבית. אני בגג! לא אכפת לי שאתה בגג, ואיך הגעת לשם? נו, איזה רע. אם ככה יכול לצאת. אמא, מה התפרק? מה? כזה מהר? נפלתי לתוך הבית! כזה מהר? נפלתי לתוך הבית. למה שתיפול? זה ראש, זה הראש, לא? לא, זה הרובוט, יואו, נכון, אני זוכר את זה. אבל יואו, אבל זה היה אחד החדשים. אני פה מאחור, אני תמיד התחבאתי, לא, פה מאחורה ותמיד מתיתי. די, למה זה נשמע כמו אזעקה? די. בכוונה הם רוצים שיחסמו לי את היוטיוב, כן? אם אני אהיה עם טורץ' בדוקו נמצאתי. הנה, כן, הוא זז, יש, איזה כיף. מה? איזה רובוט אפס. רובוט נתקע, חבר'ה, אתם יכולים לעשות? לא. רובוט, אתם יכולים לעשות מה שאתם לא רוצים. אתם לא יכולים לעשות מה שאתם. הנה, זה הראש שדיברתי עליו, חבר'ה. והוא יהיה עוד מעט, בשלב הקרוב הוא יהיה. נוף, תפסיק להפיל אותי כבר. פה. פעם אני חכם, אני לא סתם לוקח דברים, אני חכם בוא הפעם. ניקח את זה, אחי. לוקח. ניקח את זה. מה זה נותן? זה עוזר לך, שלא יפתרו אותך. בחיים זה מגיע. אבל למה אתה קופץ? איפה אתה? אנחנו אנשים רציניים, לא קופצים. עכשיו זה עוד פעם הדבר הזה. לא להיכנס, חבר'ה, לא להיכנס. פעם אני נכנס. כאילו. אני יוצא. די, סבא. למה? יאללה. בשביל האקשן, שיהיה תוכן מסרטון. אני נכנס. אני בחוץ. יואו, הנה, זה האלוהים הזה. היי. אתה רוצה למות? לא אכפת לי. אל תגיד לי. יחסמו אותי! לא! די כבר, מה זה? טוב, תיפול למעלית, אני מחכה לך. לוקח את זה. סיימנו את השלב. זהו, לא לקחתי שום מהירות. לקחתי רק שיפור. את זה וזהו. מה יעזור לך 2? מספיק 2. אוקיי, אתה נופל בסיור.
רק תיפול בבקשה. יאללה, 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 נו, יאללה, הם מותחים אותי כמו לא יודע. פפה. אל תיפול. אני נופל! למה? איפה אני? אתה יודע איפה זה? זה פפה. זה ראש. פניווייז. איך פני ווייס? אתה רוצה לראות? פני ווייס כבר היה, לא? וואו. כן, אבל זה פניווייז. אז זה עוד הפחיד פעם. אותי. עוד פעם זה פניווייז. אומייגאד. אימא'לה! למה זה כזה הפחיד אותי? אמרתי לך, בן אדם רציני, אני גדול, אני לא כזה שמפחד. אני לא רואה כלום. די. גם בלמעלה הוא לא. בלמעלה הוא לא. כן, אני מגיע כבר עד התקרה. פני ווייז הוא... אתה ליצן גרוע, לא רוצח אף אחד. אתה... אוקיי, הוא לא גרוע. טוב, אני במעלית. לא הייתי צריך לזלזל בו. תחיל, אתה לא... באמת זה לא עזר לי שיקול. כסף יש לי. אתה עוקף אותי בכסף. מה, טאקוס? יואו! מה צ'אדס? מה אתה מחרבש מילים? I'll close your eyes. It's rain and tacos. מה? זה ה... אומייגאד, לא, הוא רוצה שיר. איך הוא הגיע למטה? איך הם הגיעו למטה? לא. אני מרגיש כמו גל כהן. גל כהן, אם אתה צופה בזה, אז לא בקטע אישי, אחי, אתה צורח כמו לא יודע מה. מישהו נכנסה אליי. אני לא יודע מי זה. אומייגאד. אתה בא למעלית? אומייגאד. אתה תביא אותו למעלית, ואז כולנו... חבר'ה, אני בחיים לא פחדתי ככה ממשחק טלפון. אומייגאד. הוא פה. אני אעשה לי אש. הנה הוא. יש! למרות שהייתי קרוב למות בכל פעם. סתם, אתה יודע שאתה עוקף אותי בכסף? לא, אני מזמן לא עוקף אותך בכסף. שאני מבזבז מלא דברים טובים. אני לא. מה אתה עושה? חבר'ה, אתם צריכים לנחש כמה פעמים אמרתי אומייגאד בשלב הקודם שהייתי, אוי, לא, זה חייזרים. ואתם אולי תזכו ברובוט, אוקיי? למה זה נשמע כמו אזעקה? די כבר, די. חייזרים באים. זה חייזרים, אבל למה זה נשמע כמו אזעקה? לא רוצה שיחשמו אותי. וואו. למה זה כזה חזק? בטח ביוטיוב שומעים את זה, מה זה חזק? וואו, למה החללית רודמת אחריי? לך אחריי, יש מיליון אנשים! אבל למה? זה מעצבנים. טוב. תראה, כולם מתים מהדבר הזה באמת. אאוט. טוב, תגיד לי, אתה נורמלי? תנמיך את זה. מתנו על פעם השנייה. אוקיי, מה זה ההודעה הזאת מוואטסאפ? חבר'ה, אני צריך ללמוד איך להשתיק הודעות מוואטסאפ שהם לא יופיעו לי מהזה. באמצע סרטון, כי אני צריך לטשטש את זה. אומייגאד. מה זה? זה הראש. זה הראש! זה הראש. זה הראש, חבר'ה, זה הפעם הראש. אני... מה קשור עכשיו טאקוס? מי קנה רדיו, חבר'ה? מישהו קנה רדיו. כי בדרך כלל רדיו שומעים את הטאקוס מלא. תמליכו את ה... זה לא כיף. אני הפכתי להיות סגול.
השיפור. וואו, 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 וואו. ראיתי אותו בכלא שלו. חבר'ה, אני עדיין חייב להקל את הדבר שקרה מקודם. טוב, אז חברים, אם נהנתם, אז אל תשכחו להירשם לערוץ, לעוד תכנים של רובלוקס מפחידים, והדבר הזה, תדאגו לצבוע אותו, בסדר? תדאגו לצבוע אותו. יאללה, ביי!